רגע למאמינים, אנחנו מקימים לעולם, המרכז העולמי לשלום, מענה מה שמתרחש מעבר הירדן, ההתפלגות, האכזריות מה שקורה שם. בכפר כנא, הכפר שהגיע אליו ישו, עשה את הנס הראשון והשני בכפר כנא, חייבים לצאת לצוץ מענה להתפלגות מעבר הירדן. אנחנו כולנו בני אדם, אין הבדל. ואנחנו, היה לנו איזו שיחה לפני שאנחנו הגענו. ההיסטוריה מצביעה שהיה פה יהודים, היה ערבים, היה מוסלמים, והיה נוצרים, וכל הדתות נולדו במזרח התיכון. ומי שירצה ירצה, מי שלא ירצה שלא ירצה. אנחנו בני אדם, וכל הנביאים היו באותו מקום. לכן, הכפר הקדוש הזה יוצא לעולם מענה על ההתפלגות, על המלחמה הדתית, מה שקורה, צובעים אותה בדתית, אבל בדתות זה אחים ואין מלחמה בין הדתות, אבל צובעים אותה בשביל להשיג דברים פוליטיים, וזה אנחנו בכפר כנא הולכים לכיוון מזרחה. אנחנו יהודים, מוסלמים ונוצרים, בני אדם, אנחנו נולדנו פה, נשאר פה, בשכרות טובה, בהתדברות טובה, בדו-קיום מלא, לגמרי מלא. אז שוב אני מברך אותך, דוקטור אורנה, והמפקחים כולם, פורקים באים בכפר כנא. ואני רציתי, אתמול אני הכרזתי במרכז העולמי, בקומה למטה, מתחת למסגד הכנסייה, יהיה 1,000 מטר מרובע, יכלול תוכנית הלאומית לילדים בסיכון. ואני מברך את כפר כנא על המכרז שהיה במחוז במשרד הרווחה בחיפה, וזכתה הדוקטור סנ"ח שיבון, היא תנהל ויהיה לה מרכז לנהל את התוכנית הלאומית מתחת למסגד הכנסייה. יהיה בית ספר מתיה, איפה מעלה? יהיה לך בית ספר מתיה 6 כוכבים גם למעלה. מרכז פסיכולוגי, מרכז פסיכולוגי גם במטר מרובע, מרכז פסיכולוגי וגם מרכז רפואי לפיזיותרפיה לילדים בסיכון, ואנחנו ניתן מענה לאוכלוסייה חדשה קודם כל, מענה רציני, ובפועל הם יכולים לציין שם. למעלה, על יד הבית כנסת יש 700 מטר מצפה, שמלמעלה מהמצפה מסתכלים, רואים את הנמל חיפה, ראש הנקרה, כל הערים בינינו לבין שכנינו היה לבנונים, ורמת הגולן, כל רמת הגולן רואים את זה מהמצפה הזה, ואנחנו, אני מקווה, תוך 24 חודשים תבקרו במצפה הזה. מרכז העולמי, יש לנו שותפים מניו יורק, ומוביל את זה, קוראים לו בחור מעולה, פגשתי אותו בניו יורק, קוראים לו מוטי כהנא, הוא שותף, הוא מגייס לנו גם כספים בניו יורק וגם באמריקה וגם ארצות אחרים. אנחנו נקים את זה, התחלנו לעבוד. עכשיו אנחנו נמצאים ביציקת הרצפה על 1,200 מטר, אין לנו חניון, ומה שמאפיין את המקום הזה, 6 דונם, אנחנו בשיתוף פעולה עם הקרן קיימת, יהיה מקום מוגן לצמחייה הטבעית בהר הזה, בינינו לבין נצרת עילית, שאנחנו שמה ניפגש נוצרים, מוסלמים, יהודים מנצרת עילית, ואנחנו נמשיך לצעוד בשיתוף מלא, בדו-קיום בפועל על אדמת כפר כנא וברוכים הבאים. התפדתי יקירתנו, תמחו עולמות, שהחלום של עמרן ושל כפר כנא יתגשם, ואני מלא הערכה לאורנה שעשתה צעד, אני לא זוכר שהיה פעם שפותחים חווה בבית ספר באמצע שנת לימודים, זה לא היה.
ועוד דבר לא היה, אתם מרשים לי להשוויץ. לא היה שמנהל חווה ב3 חודשים עשה את מה שאני עשיתי. אז תודה רבה חברים, אני כל כך מאושר, כל כך מתרגש, כל כך אני גאה בתלמידים שמגיעים לי פה ועושים יחד איתי עם המורות ועם שדי. אני אודה להם בסוף הביקור על העשייה, פשוט הם לא רוצים ללכת מפה. הם נשארים פה עד 3, הם לא רוצים ללכת מפה. וזה אומר דרשני עבורי. אז תודה לכולם, והשארתי לסוף בן אדם שנתן לי ללמוד מה זה פדגוגיה אמיתית. דוקטור הני פרידין, מגיע לך את מלוא הערכה, לא רק ממני, אני חושב מכל ילד, מכל בורא, מכל איש רשות, מכל בן אדם שרגלו דרכה בכפר כנא. יישר כוח אבו חלף. תודה רבה. אז חברים, תרשו לי להתחיל במצגת, להראות את הדברים. זה הפתיח שלנו. חשבנו בסוף, אחרי שכבר סיימנו את הלוגו, אנחנו אנשי חינוך, המשימה הראשונה שלנו זה חינוך, אז אנחנו חווה לחינוך חקלאי. זה מה שיהיה לנו וזה מה שנשיג סוף סוף עם התלמידים. הצוות פה מורכב מכולם גוף אחד, כולם משקיעים פה שעות על גבי שעות, יש לי 2 מורות שאורנה נותנה להם מינוי, אחת ב10 שעות, השנייה ב11 שעות, הן עובדות פה שתיהן, לא פחות מ30 שעה בחרה, פי 3 ממה שהן משתכרות, ובשמחה הן עושות את זה. אז אני פשוט מלא הערכה למורות שלי, הן שואלות על כל דבר, מקבלות הדרכה, הן פונות גם לבתיה, גם לשדד, גם למנהלי חוות, גם לרעד, כל בן אדם שיכול לתרום להם. אני לא רואה בעצמי שאני שונה משלושת החברים האלה, בכלל. אני ביום הראשון שהייתי מנהל בתיכון לפני 18 שנים, אמרתי לי כל הצוות שלי, אני ראשון בין שווים, זה מה שאני יודע לומר. אני מדבר בשפה של האנחנו, לא של האני. אני מתייעץ ואז מחליטים ביחד, כי כולנו נושאים באחריות הזאת. אז לשדי, כאב בית, כאיש משק, כבעל ידע, כאדם מסור, עושה עבודה ימית. פשוט עבודה בלתי נלאית. שדי, יישר כוח, תודה רבה, מגיעים לך כל הכבוד. שתי המורות שלי, גם אימן, גם סלם, אחת עם 11 שעות, אחת עם 10 שעות, הן עובדות פה לא פחות מאשר 30 שעות בשבוע. מסורות, משלמים גם מהכיס שלהם, תדעו לכם חברים, מוכנות לעשות את הכל. אתמול נשארנו פה עד 9 בערב, אני ושדי, הם הלכו פה כמעט ב4, שולחות לי מסר, אם אתה זקוק לעזרה, תסמס לנו, תגיד. אני אראה לכם מה ששלחו לי. הן מוכנות אפילו ב12 בלילה לעשות עבודה למען ילדי כפר כנא, לא למעני. מהיום הראשון אמרתי להם, למען עמרן אני לא רוצה שאף אחד יעבוד. את שלי כבר עשיתי אני. תודה רבה חביבי. חברים, אז באמת, סליחה שאני הערכתי בקטע הזה, אבל הם העוצמה שלי. הם העוצמה שלי. תודה רבה.